שלום וברוכים הבאים לסיכום ויזואלי ממוקד לקראת המבחן בפסיכולוגיה חברתית. אנחנו הולכים לפרק פה כמה מושגי מפתח שעשו המון סדר בראש. אז קדימה, בואו נצלול פנימה. נתחיל עם השאלה הזאת, כי היא בעצם לב העניין. איך המוח האנושי, עם כל העומס והמורכבות, בכלל מצליח לתפקד? ובכן, התשובה תמונה במנגנונים המופלאים של הקוגניציה החברתית. אלו הם שלושת עמודי התווך המרכזיים. תחשבו על זה כמו על ארגז הכלים המנטלי שלנו להתמודדות עם העולם החברתי. סכמות עוזרות לנו לארגן מידע, הרואיסטיקות מאפשרות לקצר תהליכים, ותיאוריות ייחוס עוזרות לנו להבין למה האנשים מתנהגים כמו שהם. בסיכום הזה נתמקד בשניים האחרונים. אז זו המפת הדרכים שלנו. נתחיל עם קיצורי הדרך של המוח, נצלול למודל שתי המערכות המפורסם, נראה איך הן עובדות יחד, ונקנח במיפוי מהיר של תיאוריות הייחוס. אוקיי, אז קודם כל, היוריסטיקות. הדרך הכי טובה לחשוב עליהן היא כמו אפליקציות בטלפון. כלים מהירים שעושים עבודה מאוד ספציפית וחוסרים לנו המון זמן ומאמץ. המספר הזה, שהזכרנו קודם, הוא פשוט מדהים. הוא ממחיש בדיוק למה אנחנו חייבים קיצורי דרך. לפי המחקרים של דניאל כהנמן, זה מספר ההחלטות המוערך שכל אחד ואחת מאיתנו מקבלים ביום. פשוט אי אפשר לנתח כל אחת מהן לעומק. המוח חייב למצוא דרכים יעילות יותר. וזה כאן אנחנו רואים את הטרייד-אוף, את העסקה. מצד אחד, היוריסטיקות הן מתנה. הן מהירות, חסכוניות ומאפשרות לנו לתפקד בעולם שמוצף במידע. אבל מהצד השני, המחיר של המהירות הזו הוא לפעמים הדיוק. הן עלולות להוביל אותנו לטעויות, להטיות שיפוט, או לגרום לנו להתעלם מפרטים חשובים. אז הנה ההגדרה שחשוב לזכור למבחן. היוריסטיקות הן כללי אצבע, קיצורי דרך מנטליים. שימו לב, זו לא חשיבה רשלנית, אלא אסטרטגיה קוגניטיבית יעילה. וכמובן, אי אפשר לדבר על היוריסטיקות בלי להזכיר את שני הענקים, עמוס טברסקי ודניאל כהנמן. הציטוט הזה מסכם את כל הסיפור בצורה מושלמת. היוריסטיקות שימושיות מאוד, אבל, וזה אבל גדול, לפעמים הן מובילות לטעויות חמורות ושיטתיות. זה לב ליבה של התיאוריה כולה. וזו נקודה קריטית, שימו לב טוב. חשוב לא להתבלבל כאן. היוריסטיקה היא לא טעות בפני עצמה, היא כלי. רוב הזמן הכלי הזה עובד מצוין ומשרת אותנו נאמנה, הבעיות מתחילות כשהוא מופעל במצבים הלא נכונים. אז בואו נמשיך ונראה איך זה עובד. אם היוריסטיקות הן האפליקציות, אז מודל המערכות הדואלי הוא בעצם מערכת ההפעלה של המוח שלנו. זו שמחליטה מתי להריץ איזו אפליקציה. התמונה הזו ממחישה יפה את הרעיון. יש לנו שתי מערכות חשיבה מרכזיות. מערכת 1, האינסטינקטיבית והמהירה, ומערכת 2, הרציונלית והאיטית יותר. הן עובדות יחד כדי לנהל את המשאבים המנטליים המוגבלים שלנו. עכשיו, מה שבאמת מעניין בשקף הזה הוא השוואה ישירה. זו טבלה ששווה לזכור טוב טוב. מערכת 1 היא הטייס האוטומטי שלנו. מהירה, אינטואיטיבית, כמעט לא דורשת מאמץ. היא זו שמזהה פנים מוכרות או פותרת תרגיל כמו 2 ועוד 2. מערכת 2, לעומת זאת, היא הטייס הידני. היא איטית, תורשת מאמץ וריכוז, והיא נכנסת לפעולה כשצריך לפתור בעיה מורכבת או לחנות במקום ממש צר. והנה נתון פשוט מדהים שממחיש את יחסי הכוחות. על פי הערכות, כ-98% מהחשיבה היומיומית שלנו מתבצעת על ידי מערכת 1. היא הכוכבת הראשית של המופע, ומערכת 2 היא שחקנית משנה חשובה, שנכנסת רק לסצנות המורכבות באמת. וגם כאן חשוב להיזהר מתפיסה פשטנית של טוב ורע. קל לחשוב על מערכת 1 כאימפולסיבית ורעה, ועל מערכת 2 כרציונלית וטובה. אבל זו טעות. בלי מערכת 1 לא היינו שורדים את היום, בלי מערכת 2 לא היינו יכולים לפתור בעיות מורכבות. לשתיהן תפקיד חיוני והן משלימות זו את זו. אז הנקודה המכרעת היא שהן לא עובדות בנפרד, בוואקום. יש ביניהם שיתוף פעולה מתמיד ודינמי. תרשים הזרימה הזה מראה את התהליך בצורה מבריקה. זה מתחיל בגירוי כלשהו. מיד מערכת 1 מציעה תגובה אינטואיטיבית, תשובה מהבטן. במקביל, מערכת 2 פועלת כמו איזה מפקח או בקר איכות. אם היא מזהה שהתגובה של מערכת 1 נראית סבירה, היא פשוט מאשרת אותה. אבל אם היא מזהה בעיה, היא מתערבת, עוצרת את התהליך ומייצרת תגובה מתוקנת ומדויקת יותר. ולמה כל זה חשוב? כי למודל הזה יש השלכות אדירות על המון תחומים. הוא עוזר להבין איך אנשים מקבלים החלטות בתנאים של חוסר ודאות, מסביר למה אנחנו לא תמיד פועלים באופן רציונלי מבחינה כלכלית, ואפילו עוזר לנו להבין איך ללמד וללמוד טוב יותר על ידי הפיכת מיומנויות לאוטומטיות. יפה. עכשיו בואו נעבור בקצרה לעמוד הטווח השלישי, תיאוריות הייחוס, רק כדי לקבל מפה כללית של התחום. אלו השמות המרכזיים בתחום שחשוב להכיר. זה מתחיל עם היידר, שהניח את יסודות התיאוריה. אחריו הגיעו ג'ונס ודייביס עם תיאוריית עיסק הכתב. כלי עם מודל השונות המשותפת הוא ויינר עם המודל התלת-ממדי.
אפשר לחשוב על זה ממש כמו שרשרת של רעיונות, כשכל חוקר הוסיף נדבך קריטי להבנה שלנו לגבי איך אנחנו מפרשים התנהגות של אחרים ושל עצמנו. אוקיי, ולקראת סיום, ריכזנו כאן את כל מה שחייבים, אבל פשוט חייבים לזכור בשקף אחד. זהו דף הנוסחאות לרגעים שלפני המבחן. אז לסיכום מהיר, ההיוריסטיקה היא כלל אצבע מנטלי. מערכת 1 היא המהירה והאוטומטית. מערכת 2 היא האיטית והאנליטית. אנחנו מקבלים בממוצע 35,000 החלטות ביום, ונתון מדהים, כ-98% מהן מובלות על ידי מערכת 1. אם זוכרים את 5 הנקודות האלה, נמצאים כבר במקום מצוין. ונסיים עם שאלה למחשבה. עצם המודעות לקיומן של שתי המערכות האלה כבר משנה משהו. האם הידיעה הזו עשויה לגרום לנו לעצור לפעמים, לקחת נשימה ולנסות להפעיל במודע את מערכת 2 בקבלת החלטות חשובות? זו אולי השאלה הכי מעשית שעולה מכל החומר הזה. שיהיה המון בהצלחה במבחן.